טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי כאן מכיכר הבימה, והערב שניים, בני ציפר, ערב טוב. ערב טוב. גדעון לוי, ערב טוב. ערב טוב שמה. גדעון, סחטן על הספורטיביות. מה זאת אומרת, תענוג שלי. בני, נתחיל איתך, אתה חזרת ממסע באלבניה. נכון, האמת ש... ומה שתפס אותי בעין זה שאתה גם ניסית להיות במקום שאולי שבתאי בן צבי קבור. שבתאי צבי. כן, שבתאי צבי, כמובן. לא, זה קשור לבן צבי, כי הנשיא בן צבי טען... הוא היה חוקר, אגב. שהוא היה גם חוקר כזה, של תולדות עם ישראל. הוא טען שבאמת שבתאי צבי קבור במקום מסוים בעיר ברת באלבניה, וזה המקום שהלכתי אליו. גרשום שולם טוען שהוא קבור באולצין, שנמצאת היום במונטנגרו. אני לא מתווכח עם שולם. אבל הטענה, אבל העניין הוא שאתה מגיע לשם, לאותו מקום בברת, אתה לא יכול לא להאמין שזה שם. אתה פשוט משתכנע שזה שם. כי המקום הוא אדיש לכך. המון דברים, אינדיקציות. קודם כל, אתה נכנס, ויש לך שני מגיני דוד שנחרטו, לא עכשיו, בתקופה היא, במאה ה-17. מגיני דוד שנגולפים בהם. מה זה, 1666? 1766? אז הוא התאסלם. כן. ואז הוא נשלח להיות מין סוג של גלות, אבל מושל, מין נכבד כזה באלבניה, כי זה היה חור אז בעולם, כן. בשל האימפריה העותמנית, זה היה הסוף שלה. ויש לך שני מגיני דוד בכניסה למקום הזה, ובנוסף לכל גם גרפיטי בערבית של אנשים שמבקשים כל מיני בקשות, שכותבים נגיד חיילים שהולכים למלחמה ואומרים אני רוצה לחזור בחיים בשלום, תשמור על אשתי, תשמור על זה, וכלומר התייחסו למקום הזה כאל מקום קדוש, למרות שכמובן לא רואים שם את השריטים. טוב, בואו נעבור לענייני היום לפני שהאורח תהרוג אותנו. גדעון לוי, ערב טוב, מה שלומך? בסדר, שמעון. אפשר לשאול למי תצביע בבחירות הקרובות? כן, אני למרות כל השמועות שאני ביביסט. שאתה מצביע שאתה ביביסט, כן. אבל בסוף אני אצביע רשימה משותפת מכל מיני טעמים. אז איך בן אדם של רשימה משותפת אומר כאלה מילים טובות וחמות אל נתניהו? או שזה לא סותר? א', זה לא סותר. ושנית, זה גם תגובה למחנה של השמאל הציוני שהחליט לשים לעצמו דגל אחד ויחיד ושמו רק לא ביבי. וכשזה הדגל היחיד, אז המחנה הוא חלול. וכשזה הדגל שמעביר אנשים לדעתם. תראה, היום ישראל נחלקת בין מי שחושב שנתניהו הוא משיח לבין מי שחושב שהוא שטן, לא פחות. ואני חושב שהאמת היא באיזשהו מקום באמצע. נתניהו עושה דברים שצריך לשבח אותו עליהם, ועושה דברים שצריך לגנות אותו עליהם, אבל אי אפשר לראות בו את השטן הזה, שהמחנה הזה של בלפור מכנה אותו. למה? למה חוסר הענייניות הזאת? למה אי אפשר להגיד שהוא טוב? הוא טוב, כשהוא רע, הוא רע. למה הכל רע, הכל נורא, הסכמי שלום, החיסונים, הכל נורא. למה? כי כשאין דגל, אז אתה חייב לאחס במשהו. כשאין... עניין ערכי, אין תוכנית, אין אלטרנטיבה, אין משהו להציע, אז אתה יכול רק לבנות על שלילה. זה הדרך היחידה שאתה יכול להגדיר את עצמך. המחנה הזה הגדיר את עצמו רק על ידי שלילת נתניהו. עכשיו, אם זאת ההגדרה של המחנה, הגדרת זהותו, אז הוא לא יכול פתאום להתחיל להודות שאולי, למשל, מבצע חיסונים, שהוא באמת... unheard of, כן, הוא באמת... לא נשמע כזה. לא נשמע כזה, וכל מי שקשור אליו, מקופת חולים הסוציאליסטית, ועד בנימין נתניהו הימני, כל מי שמעורב בכך, ונתניהו יש לו תרומה גדולה בכך, ראוי לשבחים. כי מה עושה המחנה הזה? כל מה שרע במדינה זה נתניהו. הרי אין ויכוח שהחיסונים הם עניין חיובי, הרי... מעורר, רוב באמת. האנשים השפויים אומרים את זה, אבל לא, אני לא יודע. כולם. כולם? אי אפשר להגיד שלא. טוב, אוקיי. אפשר להגיד, זה הוא עושה מסיבות ציניות. זה הוא עושה כדי לברוח מהמשפט. זה בכלל קופת חולים, זה בכלל ברל כצנלסון הקים את זה. אבל בסוף בסוף אי אפשר גם להגיד כל מה שרע במדינה הזאת זה נתניהו, ולפעמים זה נכון, ובאותה נשימה כל מה שטוב, לא, זה לא נתניהו. זה כבר משהו אחר. בוא נתחיל עם הציוצים, ותוך כדי זה אנחנו ניגע בנושאים של סדר היום, כל אחד מה שעניין אותו יותר או פחות. מוסי, בואי נתחיל, נדמה לי, בני, אתה רוצה לקרוא לנו את הציוץ הראשון? חכה, אתה תראה את זה. תספור עד 3. 1, 2, 3. 4, 5. טוב, זה לא מגיע. טוב, אוקיי. Think different.
and you will be deleted. אוקיי? זה הסיפור על ההשתקה של דונלד טראמפ בטוויטר. קודם כל, אתם ברשתות שלכם? גדעון, אתה ברשתות? אני ברשת, אבל כפסיבי. כפסיבי, טוויטר ופייסבוק. בעיקר טוויטר. בעיקר טוויטר, אתה? אני בטוויטר פסיבי, ובפייסבוק די אקטיבי, אם כי פחות. פחות מפעם, וזה חסר לי, וזה חסר לי. באמת. בואו תפתיעו אותי, מה אתם אומרים על החסימה של דונלד טראמפ? כי הימין... ואתם יודעים מה, גם אנשים בשמאל בטירוף מהסיפור הזה. העניין הוא שהחסימה, כלומר, אנשים חושבים שזה משהו, איזה ניצחון נהדר לדמוקרטיה, כאילו, אנשים שלא חושבים כמו טראמפ, כמובן. אבל הם לא מבינים שהם יורים לעצמם ברגל. למה? כי ברגע ש... אז גם יחסמו כל אדם שלא מוצא חן בעיניו משהו. כלומר, ומה גם, וזה אמר גיא רולניק בעיתוננו, הוא אמר שאם אתם חושבים שהם עושים את זה בגלל שהם נורא דמוקרטיים, או בגלל שאכפת להם טראמפ או לא טראמפ, הם עושים את זה מבחינה, הכל שם שיקולים כספיים, מסחריים לחלוטין. עכשיו, אני חושב שכל סתימת פיות היא גרועה, ולכן גם אני חשבתי שאותה התנפלות על על הקפיטול, שהיא נראתה מאוד לא טוב והכל, אבל עובדה שזה קרה. זאת אומרת, יש פה המון אנשים שהם לא שבעי רצון ממשהו. בסדר, אבל כולל התנפלות על הקפיטול, ואנשים נהרגו שם. תראו, אנחנו לא יודעים, הרי גם כשהתחילה המהפכה הצרפתית, זה היו אנשים לא שבעי רצון שעשו מה, ובסוף הם עשו משהו מאוד גדול, עם המון נזק, אבל עשו משהו גדול. אז צריך לתת לדברים להתרחש. אי אפשר לעצור דברים שקורים. אי אפשר, כי אנחנו... מוסיסים את הציוד של ארץ, ואת זה אני אשאל את גדעון. כן, כן, תמשיך. לא, זה אי אפשר לסתום. ברגע שיש איזושהי תנועה, משהו בתנועה שהוא אותנטי, אתה מרגיש שהוא אותנטי, אתה לא יכול לסתום אותו. ועכשיו, וטראמפ הוא לא לבד, הוא מבטא את הקול של המון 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 אנשים. גדעון, אני רוצה שאתה תתייחס גם, זוכרים את המשפט המיוחס לוולטר, אני מסכים עם מילה מדבריך, אלחם עד מוות, אז זכותך לומר אותה, ובכן אף אחד לא מבקש לכם למות, אבל שמאלן, הגון וליברל אמיתי אמור להודיע, כעת שכרגע שפרלל, אם אתם מכירים את הרשת, ברור, שהחברות הענקיות, זה לא רק טראמפ, הם חוסמים גם את הרשתות האלטרנטיביות. חוסמים להעביר, הוא יפתח שם חשבון ויקרא לעוקבים שלו להצטרף. חכה לראות אם יהיה פה ולו צדיק אחד בסדום. מה ההשקפה שלך על כל הסיפור הזה? קודם כל, מבחינה זו אתה יכול למחוק לא למד ו' אלא אולי למד ג', כי שלושה יש פה צדיקים שיסכימו, אני חושב, אני מניח, שסתימת פיות היא סתימת פיות היא סתימת פיות. ואתה לא סוגר בכוח שום פה ושום דעה. אז למה חלקים בשמאל צועלים? כי... הם אותם אנשים שמדברים על ליברליות, גדעון. שימון, אנחנו לא מבינים את זה. שימון, תנסה להיות בשמאל ולהגיד משהו שלא מתיישר בדיוק לפי הקו של השמאל, תגלה שהשמאל... נראה לי הוא חייך פה. לא, אני, כמו שאומרים, חזיתי מבשרי. לא, ברור. השמאל יכול להיות הרבה יותר סותם פיות ועלים מילולית, רק מילולית, זה צריך להיאמר. מאשר הימין, אם אתה פעם אחת רק סוטה קצת, היו לי כמה סטיות, אתה יודע, הייתי בעד חולדאי לראשות העיר. שזה כן? כבר עבירה. זה סוף העולם. אז כל הדעות האחרות שלך נמחקות, ואתה מיד בעד הבורגנים, ובעד הנדלן, ובעד העשירים, ובעד השחיתות, מיד, כהרף עין. כי אם אתה לא הולך בדיוק לפי השורה, ואני בשנים האחרונות לא הולך לא לפי השורה הזאת, ולא לפי השורה הזאת, בני הלך יותר רחוק ממני. ומה קרה לך, בני, כשהלכת אותו? קיבלתי על הראש, אבל אני הבנתי איך זה עובד. זאת אומרת, אני אוסיף למה שאמר גדעון. השמאל מרגיש כמו מה שאומרים כנסייה קטנה ונרדפת. זאת אומרת, הוא מרגיש שיש לו לגיטימיות להיות קנאי וזה, בגלל שהוא מאבד את הכוח שלו. הוא הופך למין... אבל זה מצב התרנגולת. ממש כמו... כן, אבל זה בדיוק. אבל העניין הוא... לא, זה מתחיל ממשהו מאוד אובייקטיבי, שהשמאל נחלש, שאין לו מה להגיד, אין לו מה להציע. ואז הוא מאמץ איזושהי דרך מאוד מאוד קנאית. הימין מרגיש שהשמאל שולט לגמרי, אני רוצה שתדעו. טוב, זה... פרנואידים, זה משהו אחר. כל המוסדות, בית המשפט, הפרקליטות, אבל זה נכון, לא רוצים, זה נכון. מבחינת הימין, אני יודע, אני מבחינתי, תבין, אני קצין בצהל לצורך הים, בסדר? יש לי זכויות, נגיד, לא פחות מגדעון לוי. ברור לי שאם אני וגדעון לוי נבוא מחר לבית משפט, בלב שלי, וזו בעיה שזה מה שאני חושב, אני חושב שגדעון מתחיל את המשפט עם פור של 30%.
זה לא... אוטומטית. לא, כאן אתה מגזים. אני אומר לך מה אני מרגיש. אתה מודע לזה? אני מכבד רגשות כאלה אם הם אמיתיים. הרי מזרחי... לא עושה את עצמי. מזרחי יגיד לך את אותו דבר. נכון, הוא צודק. ערבי ודאי יגיד לך אותו דבר. גם צודק. אבל מזרחי ודאי יגיד לך אם שמי יהיה ברקוביץ' ולא מועלם, יהיה לי נקודות פור בבית המשפט. חד משמעית. ויכול שזה נכון. השאלה היא לא רק אם זה נכון, השאלה אם התחושה הזאת היא אותנטית, ואם היא אותנטית, סימן שיש בעיה. סימי, סימי. זהו, כן. לא רק אותנטית, יש פה עוד משהו, שזה לא כל כך שמאל ימין כמו, יש אנשים שיש להם, הם מבינים, הם, יש להם גישה לקודים התרבותיים, כלומר, בדיוק במשפט. זה השפה המשותפת. זאת אומרת, יש אנשים שבאים למשפט, הם לא מבינים מה השופט אומר, כאילו הם ככה וזה עובר. והשופט קולט את זה. שולחים אותם לכלא וזה. ובשעה שאנשים אחרים, שהם יותר מתוחכמים, שמבינים את הקודים של החברה, יודעים איך לענות, יודעים איך להסתדר בחיים, יש להם קשרים, אז הם יותר מצליחים. דיברתי איתך לפני התוכנית הזה, על אבי ניסנקורן. בוא, אתה רוצה לקרוא? כן. בני, אבי ניסנקורן היה בכיר במפלגה שערב הבחירות חשפה לציבור את תיק 5000 תחת הכותרת מחדל ההזנחה של מערך הבריאות שקורס. אל תפריעו לו לתקוע סיכה בבלון שהוא וחבריו לשעבר ניפחו. כלומר, כן. כלומר, בסדר, אנחנו לא צריכים את הציוץ הזה. כן. כלומר, זה בדיוק מה שגדעון מקודם דיבר. מצד אחד אמרו שהרסו פה את מערכת הבריאות במשך שנים, וכשמגיעים החיסונים, בעצם מי שהציל אותנו פה, ואני חושב שבהחלט למערכת קופות החולים היה בזה יד. כן. אבל אי אפשר להגיד בשני הדברים, דבר והיפוכו. נכון, ובוא אני אגיד, זה נכון שמערכת הבריאות היא על הכיף, היא לא על הכיף, אגב, יש המון ביקורת על מערכת הבריאות, ויש לי חבר טוב, ורן רזניק, שפה לפעמים... כן, כן, בעצם, כן. שיש לו המון ביקורת על מערכת הבריאות, אבל היא מערכת בריאות סבירה, בואו נגיד ככה. עכשיו, יש מערכות בריאות נהדרות פי כמה יותר מישראל, בגרמניה, בדנמרק, בנורווגיה, בכל מיני מדינות רווחה אחרות. אוסטריה, זהו, אוסטריה. עכשיו, יש לי חברה באוסטריה, סיפרה לי שהיא ישראלית שחיה באוסטריה, אז היא אומרת שראש המחוז שלה, שאיפה שהיא גרה, היא התגאה בטלוויזיה שהם חיסנו 40 איש. 40 איש. אז יש להם מערכת בריאות טובה, אבל מה זה שייך? היה צריך שיבוא אדם מסוים, ששמו ביבי נתניהו, ויביא את החיסונים, וזה לא עשתה. מערכת הבריאות עצמה היא לא מסוגלת. גם אין לה את המנדט הזה. היא יכולה לבצע את מה שקורה, אבל מה... ברור אפשר לשים את הציוץ הבא. ברור שזה צריך האדם הזה שיבוא וידפוק על השולחן ויביא את החיסונים, וזה עשה ביבי, אין לזה שום... אתה חושב שזה ישפיע בבחירות על ה... אני חושב שכן, אבל בתנאי שזה באמת יימשך. זאת אומרת, שלא יהיה איזה... שלא פתאום שזה המוטציה תאכל את זה, או... לא, שיימשך במובן הזה שהוא באמת יגיעו החיסונים ויתחסנו יותר ויותר, כי יש המון אנשים... גדעון תאכל. יותר צעירים שרואים כן. גם... כן, שלפיד. או, לפיד זה כבר נופל לי לידיים. כן. שלפיד נתן את יציאת הקופסה עם 5 חיסונים. אתה זוכר, כן, אתה זוכר, כן, אתה שוכר, כן, שדיורה, כן, כן. הוא אמר את זה כי מה שהוא האמין שריאלי להשיג. אם הוא היה בשלטון, זה בדיוק מה שהיינו מקבלים, כי הוא היה אומר לנו את האמת במרכאות, ולא מתאבד על הצרכים של מדינת ישראל. אני רוצה מישהו שמכוון למה שנראה בלתי אפשרי, ובסוף מצליח, מנהיג, מגיע לי מנהיג. א', אין ויכוח, ברור, תשאל. לא, תגיד לי, יאיר לפיד, הוא אומר, בפנים, הוא אומר, לא יגיעו בינו חיסונים, וזה מצטרף לזה, סיפרת לכם לפני התוכנית שגדלנו יחד באותו מקום בתל אביב, יש פה בדיקת עובדות, יאיר לפיד כמעט מתעקש לא להגיד דברים נכונים. למה הוא מקבל את ההנחה הזאת? למה אומרים לו, יאיר, לפחות זה לגיטימי. אתה רוצה להיות ראש ממשלה, אתה רוצה להיות... הכל בסדר. אבל תנסה טיפה לדק, תנסה להיות בקשר עם המציאות. טוב, אני לא פרטנר טוב לדבר בשפחו של יאיר לפיד, כי אני כבר אמרתי לפני הרבה מאוד חודשים שאם יצמידו לי אקדח לרקה ואני צריך לבחור בין בנימין נתניהו ליאיר לפיד, אני לא אסס לרגע ואבחר בבנימין נתניהו. טוב, אני בטוח שגם יאיר לפיד לא היה בוחר ביאיר לפיד. זאת אומרת, זה יש הרגשה כזאת. לא, אבל כן, אני חייב להגיד משהו לזכותו של יאיר לפיד. כן. יאיר לפיד הוא, עכשיו תצחקו, מתרגם מעולה מאנגלית. בסדר. הוא שלח לי לפני זמן מה, זה אתם תקראו במוסף הספרותי, אבל לא השבוע, בשבוע הבא. הוא שלח לי פואמה של וולט ויטמן, שירת הדרך הגדולה. תשמעו, האיש הזה יודע לתרגם מעולה. הוא גם תרגם קודם קונרד, והוא תרגם הרבה ספרים. ג'וסף, קח אותו כמתרגם הבית. אני אומר, הוא אולי הוא יחליט לך במדור הספרותי. לא בדיוק, לא חבל עליך. זאב שטרנל, זאב שטרנל, שאני מניח שבפורום הזה הוא קצת שנוי במחלוקת. שנוי במחלוקת. כן, הוא כבר לא... חבר'ה, גדעון לוי, נעשה פוליטיקאי. זכרו לברכה, כתב לפני שנה, שנתיים, הוא כתב מאמר, אני כבר לא זוכר על מה היה המאמר, אני רק זוכר את ההגדרה הקולעת, החותכת, הבלתי
מתפשרת. הוא כתב, יאיר לפיד הוא גורנישט. ככה הוא כתב בעיתון הארץ. טוב. Say no more. לא, זה בסדר, טוב. זה מזכיר את האמירה של צ'רצ'יל, נדמה לי, על קלמנט אטלי, שהגיע מכונית ריקה לדאון קסר, ומתוכה הוא יצא. לא, לא, יאיר לפיד יש זכויות, והוא מנהל... כן, הוא לא אישה, אגב, הוא אישה. לא, לא, ממש לא... אני גם חושב, אגב, שהוא היום הרבה יותר אמיתי ממה שבתחילת הדרך. בתחילת הדרך זה היה זיוף אחד גדול, פתאום הוא ימני, פתאום הוא שמאלני, פתאום הוא... את אופר שלח אתה אוהב יותר? עזוב, מה זה חשוב, אני אוהב. אף אחד אני מהם... לא, אני חושב... לא, הוא מנסה לעצור את זה לתיבה. אני אומר שבתור מי שרוצה שביבי ינצח בבחירות, אני לא מזלזל באף אחד, כי אתה לא יכול לדעת מה יקרה. תראה, יש דבר אחד בטוח, אם נרצה או לא נרצה, בעיקר לא נרצה, לפחות אני... ראש הממשלה הבא של ישראל יהיה איש ימין מובהק. בכל מקרה. בכל מקרה. כרגע, כמו שזה מסתמן, זה יהיה נתניהו או סער. וכשזה המשחק, אנשים כמוני יכולים רק לשבת מהצד. אנחנו נצא רגע לפרסומות. אני רוצה לשמוע אחרי זה מה דעתך על נפתלי בנט וגם אתה, ועל סמוטריץ' וכל מה שקורה קצת בציונות הדתית. דקה פרנסה ותחזרו אלינו. חזרת אלינו להבימה, איתנו גדעון לוי, ערב טוב, בני ציפר, ערב טוב, ואנחנו ממשיכים במסע הציוצים כדי לנסות להבין מה קרה פה היום. אם הוא סיטואל בטובה, היא תיתן לנו את הציוץ של רוגל אלפר. באופן כללי, רוגל מדבר על כך, גדעון, שמבחינתו עדיף שר, הוא עוצם את האף, מה שנקרא, סותם את האף, הנה בואו נראה, הלקח הישראלי, סתום את האף והצביע שר. רוגל אלפר מצביע שר, אתה פה מדבר דברי שפר על נתניהו, בני ציפר כבר בכלל עשה את האמרה לגמרי, תגידו, יכול להיות שעיתון הארץ הופך להיות פה איתו המקור ראשון? מה הולך פה? קודם כל, זה הכל רק מדבר לזכותו של עיתון הארץ, הוא באמת מאוד מגוון, או יחסית מגוון. האמת, כן, אבל לא זה, ובעיקר יש בו חופש מוחלט, ובעיקר יש בו חופש מוחלט. רוגל שלרוב הדברים שהוא כותב, לא לכולם, אני די מסכים, כותב היום מאמר, ובין השאר הוא מסיים אותו בזה שאלוהים יסלח לי או אלוהים ימחה לי. אז קודם כל, רוגל, אני הבנתי, קבע כבר מזמן שאין אלוהים. אין אלוהים, כן. שנית, אם אתה עושה דבר שאתה מרגיש שאלוהים צריך למחול לך, למה שתעשה אותו? למה שתעשה אותו? הרי אתה מראש אומר שאלוהים ימחה לי? אלוהים, אני לא יודע מה יעשה. אני לא מוכל לו על האמירה הזאת, כי אני אומר לך שאנשים כמו רוגל וכמוני, אם גדעון סער יהיה בשלטון, יהיה ראש ממשלה, אנחנו יום-יום נתגעגע לבנימין נתניהו. אתה חושב דווקא כמה? מהשמאל, כן. דווקא כן, מהשמאל. I'm... כי okay. סער הוא איש עם הרבה פחות חמלה, הוא יותר ימני, הוא במובנים מסוימים יותר גזעני מנתניהו, ולכן הוא גם איש הרבה יותר מסוכן מנתניהו. אני חושב שאני באמת ובתמים, בלי שום משחקים, חושב שזו טרגדיה. סער זה אחד הדברים הנוראים ביותר שיכולים לקרות. זאת אומרת, לא כבן אדם עצמו, שיהיה בריא, כן, למה נוראים? שאם הוא חס וחלילה יהיה ראש ממשלה, מה פתאום? זה קודם כל לא יקרה, זה לא נורא... אבל כן צריך מאוד מאוד לדאוג שזה לא יקרה. למה אתה אומר שהוא נוראי? כי מה? הוא איש לא טוב? הוא אדם, אני מצטרף לכל מה שאמר גדעון לוי, שהוא, ובנוסף לזה אני רוצה לעוד משהו. לנתניהו, קודם כל, עם השנים, הוא התעדן ונהפך בעצם למסוג של מפאיניק. מפאיניק. הוא בעצם, מה הוא עושה? הוא מפלגת מרכז. הליכוד היום הוא מפלגת מרכז. תמשיך לדבר, תמשיך לדבר ואני אתעצבן יותר מזה. לא, בסך הכל הוא אדם עם מפלגת מרכז. הליכוד הוא... מפלגה של האנשים השפויים, שהרוב, כאילו של, כמו שהיה פעם השמאל של בן גוריון, כן. רפי, אני יודע. אבל, ושר בא כאילו להגף אותו מימין. אתה מאמין לו בזה, בני? עכשיו, באמת זה ימין? לא, העניין הוא מה קורה לאנשים כאלה, שהם גם לא מנוסים כל כך בפוליטיקה, וגם אתה לא, אין לו איזה שורת הישגים שאתה אומר, וואו, איזה יופי, שהוא נגיד נלחם לא יודע מה, באנטבי. לא, זאת אומרת, הוא ינסה לעשות דברים מטורפים רק בשביל למצוא חן בעיני מישהו, וזה יכול להיגמר בטרגדיה. תשמעו איך היה עם אולמרט, עם מלחמת לבנון, רק בשביל להראות את הרהב של ה... של הזה, אז בסלוקי, הוא יתחיל, הפתאום הוא ייתן הוראה להפציץ פה, לעשות שם, זה הדבר הכי, שהכי מפחיד אותי, ועכשיו לא קשור לימין ושמאל, באמת ובתמים. אני מפחד מזה, פחד מוות. אתה מסכים איתו שגדעון זה פחד מוות ברמה הזאת? אתה מאמין לגדעון שהוא ימני באמת? א', אני מאמין לו שהוא ימני, ודווקא לכן אני פוחד ממנו.
כי אני חושב שהימניות שלו היא כמעט מוחלטת. ואתה יודע, יש גם, אתה אומר שהוא לא יציין בכלום, אבל יש גם קבלות הפוכות. אדם שלמשל, ואתם יכולים לחלוק, אבל אדם שהקים את מחנה חולות, שהוא אחד החרפות הגדולות, אחד הכתמים הגדולים על ישראל, והוא עוד מתגאה בכך, אדם כזה מפחיד אותי כמו את בני. הנה, אנחנו עכשיו רואים, זה עלה לפני זה, יש לנו קצת בעיות פה, עוד שאנחנו מקבלים צופים מקרים, תסלחו לנו. מי רוצה לקרוא, בבקשה? אבי בוסקילה, טוב, הוא חמוד. טיפ לקמפיינים בשמאל מרכז, אין צורך שתארגו אחד את השני ותגיעו לאיחוד מותשים ושונים. עשו מה שתעשו, תבחרו איזה מסר שתבחרו, רק אל תתבלבלו. הבחירות הן לא על ראש הגוש, את זה, לפיד, דדדה. הבחירות הן כלליות, שם צריך לדבר. אוקיי, אבי בוסקילה, הוא אומר את הדברים הכי בנאליים, סליחה שאני אומר. אבל אתה רואה את הגוש, הגוש על השמאל מתפצץ לאלפי רסיסים. נכון, אבל העניין הוא שזה השמאל. זה בנאלי, אבל הוא צודק. לא, זה בנאלי במובן הזה, שאם זה לא היה מתפצל, זה לא היה שמאל. כאילו, מה שמאפיין את השמאל תמיד, זה המריבות בין קבוצות קטנטנות, אחת שלא מסכימה עם השנייה. זה כמו שאומרים על יהודים שיש... בסוף השמאל משמר אחר בית יהדות בית שני. העניין הזה של פיינשמקריות שהיא מדהימה. קודם כל, גם הימין מפולג. תכף אנחנו נגיד את זה גם. גם הימין מפולג. אני חושב שהשמאל הפעם יותר גדול. אני בכלל לא רואה בו שמאל. בואו נתחיל מזה. זה לא שמאל. מי שמאל? חולדאי. חולדאי. בקושי רב. אדם שמדבר על מדינה יהודית לא יכול להיות שמאל. אני מצטער. יאיר לפיד ודאי לא שמאל. על פי הגדרתו הוא לא שמאל. הוא מתנער מזה ככל שהוא יכול. אדם שמתגאה בחמות הפלסטינים שהוא הרג כמו גנץ, הוא ודאי לא שמאל. מי פה שמאל בדיוק? לכן כל העניין הזה... אולי אין סחורה לדבר הזה, גדעון. יכול להיות שאין סחורה. אז אל תקראו לזה שמאל. אומר לתזה הזאת שאתה מצייר פה, אנחנו לא מעוניינים. שמעון, אם אנחנו נלך רק לפי מה יש סחורה, אין סחורה, לא יכולה להיות סחורה לעניין הזה, כשיש פה תקשורת בנושא הזה הספציפי של הכיבוש, ששוטפת את המוחות במשך עשרות שנים, ולא יכל לצמוח משהו אחר, כי במשך עשרות שנים עושים דמוניזציה של הפלסטינים, במשך עשרות שנים מספרים לנו שכל מה שמעניין אותנו זה לרצוח יהודים, במשך עשרות שנים מספרים לנו שאנחנו בעצם העם העליון במקום הזה, והאנשים האחרים הם אורחים. אתה בחרתנו מכל... לא, רגע, אבל אני רוצה קצת לצנן את העניין. שאני חושב שאין דמוניזציה של הפלסטינים בארץ. אין דמוניזציה. זה לא, ההפך, יש הרבה פעמים חייבה, ואני, לפעמים רואים את זה, הרי אתה מטייל בשטחים, ואני גם לפעמים... יהודה ושומרון, כן. זאת אומרת, אני הולך למקום מסוים, שזה בילעין, כי יש שם איזה סיפור, לא משנה, היה פעם בזמן... היה סיפור משפחתי שם. סיפור חצי משפחתי, לא משנה. ופעם היית הולך, היו ההתנחלויות, היפות האלה עם הווילות הלבנות הבוהקות, ועל ידם הכפר נעלים... בני, החוש האסתטי שלך הוא יותר... לא, גדעון, בואי תהיה לך את הרמה. לקרוא להתנחלויות יפות. לא, לא יפות, חדשות. עזוב, חדשות זה בסדר. היום אתה לא רואה כבר את ההבדל, לא רק שגיאוגרפית אתה לא רואה את ההבדל, בין ההתנחלויות ובין הזה, יש קשרי גומלין כאלה... סימי. שכבר זה לא זיר. האמת שהיחסים מצוינים. אתה עובר בנהלים שזה לא כבר באמת שהיה מאוד קיצוני, ואתה רואה שכל השלטים זה הנחות לאברכים ולחיילים. נכון, זה... זאת אומרת... בוא נעבור לבעיות okay, בימים, בסדר? טוב. כאלה שלא נריב ככה. בוא, גדעון, תקרא בבקשה. מימי ילדותי היפים בציונות הדתית. חלופת מכתבי אהבה המיוסרים במצלאל סמוטריץ' למתן כהנה לא הייתה מופצת בוואטסאפים כלאחר יד, אלא, אני מרגיש כאילו אני קורא באגדה, אני גם מבין בדיוק כמו שאני מבין באגדה, כלאחר יד, אלא נקרכת לספר שהיה מונח לצד מיטתה של כל תלמידת, אני יודע שאומרים אולפנה ולא אולפנה, לכל תלמידת אולפנה וכל חניך מכינה קדם צבאית, לא הבנתי מה הוא רוצה. בסדר, האורחת צועקת עלינו, אני רוצה לשמוע דעתכם על מה שקורה בציונות הדתית, אני רוצה לשמוע איתך על בנט. כן. אני אומר לך, נפתלי בנט, תן לי משפט, מה אתה חושב עליו? תראה, כשהוא התחיל, הוא מאוד הרשים אותי. באמת. אני זוכר פגישה שלו במערכת הארץ, שהוא הותיר בי רושם עמוק. הוא נכנס אז, ובאמת, אני לא הכרתי אותו קודם, והוא הותיר בי רושם של אדם נחוש, ובעיקר אדם אמיתי. ושוב, ראיתי את ההבדל בין השמאל הציוני, שמזייף כל הזמן, לבין אדם שדבק לדבר. לא מתנצל ואומר מה שחושב. השנים שחלפו, קצת שמו אותו באור של... איך להגיד, קצת מקשקש.
קצת חלול. קשקש? קצת חלול, כן, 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 כן. לכתוב ספר על קורונה. איך לנצח את הקורונה? טוב, נו, באמת. הוא ינצח את הקורונה. אתה יודע, זה לא רציני, זה לא רציני. אני, יש דבר אחד שאני לא סולח לו. מה? כשיצא הספר, שמשרד החינוך, שהוא היה שר החינוך, הוא עשר, הוא רצה להוציא, או הוציא מתוכנית הלימודים את ספרה, של דורית רביניאן, בגלל היום שהנושא... שמעתי אותה ברדיו, עד היום הוא אסור הספר. הספר הזה, תחשוב, זה האדם ש, שיש פה אנשים בשמאל שרוצים להצביע לו רק בשביל לא להיות ביבי. רוצים להצביע לסמוטריץ'. ביבי לא היה מעלה על דעתו לעשות דבר כזה. מה אתה אומר על סמוטריץ'? שמע, זה הכל אנשים שאני מעריך, כי הם נלחמים על מה שהם מאמינים. אני חושב שהוא לאומן, אני חושב שהוא גזען, ואני חושב שהוא מאמין במה שהוא עושה, ולכן... אבל אנשים חברים שלך מהשמאל, הקט רק לא ביבי, חלק מהם רוצים להצביע לבנט בשבילו. טוב, זה רק מראה לך מי הם, לא מי סמוטריץ'. זה מראה לך כמה זה חלול הסיפור הזה. זה מראה לך בדיוק כמה זה חלול. אני חושב שהוא חלול. חלול? מי, סמוטריץ' לא אמרתי שהוא חלול. לא, לא, אני אומר בנט. בנט אין לי שום דבר. כמו שאתם אמרתם גורנישט על לפיד. לא אני אמרתי. שטרנל, שטרנל, לא אני אמרתי. אני אומר בנט, זה פשוט האדם הכי, שאני לא יודע, לא יכול לסבול את המחרים שלו. חברים, לא תאמינו, עברה כמעט חצי שעה. אבל סמוטריץ' בעיניי, אני לא יודע, הוא סימפטי. אני רוצה להזכיר לך שהוא נגד הלהט"בים. בסדר, נו, בתפקיד. בסדר, אני רק מזכיר לך. גדעון לוי, סיימנו חצי שעה. וואלה. כמו שתכננו, היה לנו מאוד נעים. תודה רבה. תודה רבה לך. אני חושב שזה הציבות טוב, אנחנו נקרא לך עוד. בפעם הבאה אנחנו נבוא לפה גם שלושתנו עם פפיון. עם פפיון. טוב, אני אביא לכם פפיון. גדעון לוי, תודה רבה לך. תודה שיבוא. אנחנו נצא לפרסומות. זה רק הולך ונעשה יותר מעניין. בני ציפר מכין לנו הפתעה. אל תגיד שלא. דקה ותחזרו אלינו. ממשיכים בנושא הפוליטי, מפלגת העבודה כן תהיה, לא תהיה, מפלגה שיש לה הרבה זכויות בארץ הזאת, והיא לקראת העלמות או לא, מרב מיכאלי הודיעה על התמודדות, ויש איתנו עוד מתמודד, גם עם זכויות עבר. גיל ביילין, הבן של, ערב טוב. ערב טוב. החלטת ל... החלטתי להתמודד לראשות מפלגת העבודה. למה? כי קודם כל זאת מפלגה שיש לה זכויות, כמו שאמרת, זאת מפלגה עם מוסדות, עם אידיאולוגיה שהייתה וצריך לחדש אותה, וזה המפתח, ותכף נדבר על זה. ואני רואה מה שקורה מהצדדים במרכז שמאל, ואני רואה שאנשים טובים, באמת אנשים טובים, באים ומצטרפים לפוליטיקה, ואני נורא שמח על זה, ואז במקום להתמודד ולשים את עצמם למבחן, כי זה סוג של איזשהו מס רצינות, אז הם פותחים מפלגה, והם עומדים בראש, והחיים שלהם נורא קלים וטובים, רק שאין מנדטים. ואנחנו כבר עומדים על איזה 11, כל בוקר סופרים את מספר הנדבקים בקורונה ואת מספר המפלגות. יש את המפלגות היום בשמאל מנדטים. כמה מתמודדים יש עכשיו מפלגת העבודה? הודיעו שניים. מרב מיכאלי הודיע ואני הודעתי. שניכם. אוקיי. אני מצטער על הקיץ'. מה אבא שלך אומר על זה? שאלה מחויבת. זו הייתה השאלה שאני רציתי לשאול. סליחה, אבל נזכר. בלי תשאל אותה. לא, אבא שלך, זה באמת מעניין. לא, איך אתה מרגיש עם העניין שאתה נושא את השם הזה, המלא משמעות? תשמע, השם הזה הוא שם שגם מרים, גם מוריד, תלוי מאוד. אבל אני למדתי עם השנים, ודווקא בשנים האלה שנכנסתי לפוליטיקה ועשיתי פריימריז קשה לרשימה במפלגת העבודה בבחירות האחרונות, והכרתי ונסעתי ופגשתי אנשים, למדתי להעריך באמת את העשייה שלו בתוך המפלגה. אני חייב להגיד לך למה, הוא לא ענה לשאלה. שמת לב? מה שאבא שלי אומר, הוא אמר את זה, אבל היו עוד כמה שאלות ביניים. מה שאבא שלי אומר, זה דבר כזה, הוא אומר שטוב שאנשים מהדור היותר צעיר ואכפתניקים וכאלה שרוצים לעשות ובוער להם לשנות, נכנסים לפוליטיקה, ואם אני כזה, אז הוא שמח שאני שם. טוב, בוא נדבר שנייה ברצינות, אתה מוכן? כן. אבל אל תיבהל, בסדר? תראה לפניך פה גדעון לוי, אומר שיש בעיה לשמאל, שהשמאל הפך להיות חלול, שהוא איבד את הדרך, ואני אוסיף, יש הרבה דיבורים על שינויים, מוסר וערכיות, והציבור הישראלי מסתכל עליכם ולא מבין, תסלח לי, כן, על מה אתם מבלבלים את המוח. ואני שואל אותך, אני מתייחס לך ברצינות, אתה מחר יושב ראש מפלגת העבודה, מה אתה רוצה לקדם בלי סיסמאות? מה החזון שלך אמיתי שרלוונטי לציבור הישראלי? בבקשה. הדבר היחיד, אם אתה שואל אותי על דבר אחד, יש כמה דברים אגב. הדבר הראשון זה מדינה יהודית עם רוב יהודי בתוך מדינה דמוקרטית. זה הדבר שהכי חשוב. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו היהודים נהיה רוב, ומדינה דמוקרטית זה אומר שאנחנו לא נצטרך
בכוח לא לתת זכויות לאחרים. אבל מה צריך לשנות ממה שנתניהו עושה? נתניהו יוצא פה איזה... אתה יודע מה זה הפקס רומנה. לא, מה שהוא רוצה, אני מבין מה הוא אומר. אני מדבר על נסיגה, הוא עושה את זה באופן עקיף. ברור, הבנתי. לא, מה זה נסיגה? לכן עקפתי אותו. אני לא, רגע, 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 מה זה נסיגה? מה זה נסיגה? רגע, רגע. לא, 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 חשוב לי הנסיגה. לי פחות חשוב נסיגה. לא, הוא עושה ההפך. הוא עושה ההפך. אבל נתניהו מביא את מדינת ישראל והאזור למצב טוב. לא, אני לא מדבר על מצב, אני רוצה שהילדים שלי יהיו פה הרוב ולא יהיו המיעוט. הסבים והסבת... לא רוצה נסיגה, אני מדבר. רגע, נסיגה. אבל אתה אומר את זה, אתה רוצה, או אתה חושב, אתה מרגיש שיש איזה שהציבור שאתה אמור להצביע לך, לא, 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 לא. אכפת לו מהדברים? אני רוצה להגיד לך משהו, אין כבר ציבור שאמור להצביע. ולכן, וזה חלק ממה שאמרת קודם, אני מסכים איתך, ותסלח לי שאני מסכים איתך, ואולי זה לא טוב בתוכנית, כי לא הביאו אותי בשביל שאני אסכים איתך. אבל אני שילמתי לו כסף לפני זה, דיברנו שלא תסכים. טוב, זה עולה הרבה כסף, ההתמודדות. מסכים איתי שמה? אני מסכים איתך שהשמאל היום הוא חלול, הוא איבד את הדרך, וזאת הבעיה הגדולה של מפלגת העבודה. ואם שואלים אותי איך ירדתם מ-50 מנדטים לאפס, וכל שבוע אנחנו אפס בסקרים, אפס עגול, אז זה רק בגלל שאנחנו לא רצים עם אידיאולוגיה. אם היינו רצים עם אידיאולוגיה... אתם נקרא דבוסה לדעתך? מי זה אתם? המפלגה? השמאל הישראלי בכלל ומפלגת העבודה בפרט. השמאל, אתה רואה את זה, הוא איבד את הדרך כי הוא איבד את האידיאולוגיה. ומה שאני יכול לעשות כשאני אבחר לרשות מפלגת העבודה, אני רוצה להחזיר את האידיאולוגיה, את השיח. כשאני הייתי יושב ראש נוער עבודה, כשאני הייתי באגודות הסטודנטים, ממובילי את הסטודנטים, בסמינרים, היה לנו נורא קל. למה? כי עשינו קבוצות שתגיד? דיון על אידיאולוגיה, על מה עושים, על כן סיפוח, לא סיפוח, זה דברים לגיטימיים. מה הסיכוי שלך? יש לך תמיכה במוסדות? אצל אנשים? תשמע, אם הייתי חושב שאין שום סיכוי, לא הייתי הולך על כזה צד את הרשאי. שאלה אחת, כן. אוקיי, סליחה, אבל... היא מוכרת ומפורסמת, וגם יש לה הרבה זכויות. אם תוכל את האידיאולוגיה שלך להגשים, רק אם תצטרף לנתניהו. האם גם אתה תצטרף למחנה הזה של רק לא ביבי, או שלא תגיד רק לא ביבי? אני אענה לך באמת בקצרה, לא בעניינים. אני יודע ואני מבין. אנחנו עכשיו סיימנו שנה שמפלגת העבודה הצטרפה לקואליציה עם ביבי. זה לא הביא לשום דבר, זה הביא לעוד בחירות, וזה הביא את מפלגת העבודה לאפס בסקרים. כנראה שזה לא הדבר הנכון לעשות. גיל ביילין, אנחנו מאחלים לך בהצלחה. תודה רבה. לפחות לעתיד יש לך. גם אם לא הבנתי את האידיאולוגיה, אבל אני בטוח שהיא קיימת יותר, פשוט צריך יותר זמן. אנחנו ביותר זמן, אנחנו נבין. אני אשמח, אנחנו נזמין אותך אולי יותר, אולי נעשה פה דיבייט בינך לבין מרב מיכאלי. חוף, אנחנו בלב תל אביב. מרב מיכאלי, את מוזמנת. מה הסיכוי שהיא תבוא? תודה רבה, גיל בליץ, שלך בהצלחה. לירן לוי, בוא תיכנס, ובינתיים אני צריך לדבר איתך, כי אנחנו עושים חילופים. זו פרקטיקה טלוויזיונית ידועה. אתה, מה דעתך לבחור הצעיר שהיה פה? האמת, אישית הוא נראה סימפטי, מאוד נחמד, וגם יש לו משהו שהוא אפילו עולה על אביו, במובן הזה שהוא לא... שהוא מאוד, שהוא בסדר, זאת אומרת, הוא מדבר... יש לו להט. יאללה, שיהיה לו בצלחה, אני תמיד בעד בחורים צעירים, שלום בהצלחה. ערב טוב ללירן לוי, כתב המשטרה שהיה פעם של ערוץ 20. נכון. והיום של וואלה. הוא יודע להסיק מיקרופון, יזה. טוב, מה הסיפור שלך, לירן? תן לנו בראש. לא שלי. יש ויכוח על חיסונים, איפה? בשירות בתי הסוהר. כן. אנחנו עכשיו הרי רואים את התיעדופים שעושה הממשלה, 60 פלוס, 50 פלוס, שמקבלים את החיסונים, והשר אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים, מוציא איזושהי הנחיה בתוך שירות בתי הסוהר, שהוא לא מאפשר כרגע לחסן אף אחד לא מהאסירים, ואף אחד מהעצורים. מדובר על אסירים ביטחוניים? בכלל, לא, לא. כל האסירים. בכלל, בכל בתי הכלא. עצורים, גם עצורים, כל מי שנמצא כרגע במשמורת של שירות בתי הסוהר, לא יכול להיות מחוסן. כי מה הנימוק? הוא בא ואמר, אני מבקש שקודם כל הסגל יתחסן, שזה בהחלט אגב צעד הגיוני, נכון, נדרש, אבל בד בבד, בזה שמחסנים את הסגל, צריך להתחיל לחסן שם גם את האסירים. למה? בהינתן, אז אני אסביר. אחד, אנחנו, קודם כל צריך להגיד לציבור את האמת. העניין פה זה לא האסירים הפליליים, העניין פה זה האסירים הביטחוניים. אמיר אוחנה לא רוצה שיגידו, בטח לא עכשיו בבחירות, שהוא חיסן אסירים ביטחוניים. פופוליזם זול. לירן, אני נורא מצטער, הנה אני פופוליסט ואני לא רץ לשום מפלגה. אני גם לא רוצה שחסנו את האסירים הביטחוניים. מי שרצה, מי שפגע, מצידי שירקב, אני צריך לחסן אותו? רגע, בסדר. תגיד, אתה השתגעת? יש פה קודם כל, לא, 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 אל תתנהב, אל תתבוא, אני אגיד לך. אני חסן זיקיות. רגע, עכשיו אני לא בתור שואל שאלות, אני חייב, זה בוער בי, כי אני חבר מאוד טוב של אמיר אוחנה, אנחנו באמת, אנחנו חברים טובים. עכשיו, אבל הדבר הזה בעיניי מזעזע. למה? צריך לחסן מחבלים? מזעזע. כי זה לא נכון גם מבחינתנו. כי אם היא תהיה מגפה
בכלא. אני אהיה איתך לא קרבים. יצטרכו את כל האנשים האלה לקחת לבתי חולים. רגע, מי קודם למי? בני, יקירי. אבל להם יש יותר סיכוי. מי, אני חסן מחבלים? אתה יודע, רגע, רגע, סליחה, החיסונים, רגע, בואו, בואו, חבר'ה, חבר'ה, די. אמיר אוחנה, אתה צודק 100%. לא נכון. צריך להגיד לציבור, רגע, די, ריקלין, צריך להגיד לציבור את האמת. החיסונים שאנחנו, מדינת ישראל, קנינו, יגיעו למחבלים בעזה, יגיעו למחבלים בגדה. תפסיקו כבר לבלבל את המוח. מה קשור? אני בעד, אני בעד, אני הראשון. זה קשור? רגע, אני הראשון, רגע, רגע, אני הראשון. נתי, אתה לא הראשון. אני הראשון. הראשון שדיבר בערוץ 20 על הנושא של האסירים הביטחוניים והביא אין ספור תחקירים על שירות בתי הסוהר במובן של האסירים הביטחוניים וההפקרות הגדולה. עדיין לא הבנתי למה אתה בא לחסן מחבלים. תן לי לסיים. לפני שחיסו פה לפחות עשרה. תן לי להשלים רק את הטיעון שלי. אני בעד להחמיר את התנאים של המחבלים בכלא כמה שיותר. אבל יש דברים שבהם אנחנו לא יכולים לשחק. בנושא הזה כל עוד החוק במדינת ישראל, אוקיי, אומר שאתה חייב לחסן גם את האסיר הביטחוני וגם את האסיר הפלילי. צריך, יש פה ממשלה. רגע, אני לא, אני, קודם כל, אני עונה לך, קודם כל, צריך לחסן, קודם כל, חיסנת מקבוצות הסיכון מעל 70-80%, זה אחד. שניים, אתה צריך, בקבוצות הסיכון. מדובר כאן כרגע לא על חיסון של כלל האסירים, מדובר כאן על חיסון של אסירים מגילאי 60 ומעלה, ואני אתן לך דוגמה. אני מדבר כרגע, קודם כל, אני מדבר... אבל בכל מקרה זה אנשים אחרים. לא, אבל הם לא בבידוד. הקורונה בסוף עוברת מהאסיר הביטחוני לאסיר הפלילי ולסוער, וגם זה שקיבל... לדעתי הם נמצאים בכלא. גם, זה לא משנה. נכון, ואז איתו יהיה קטסטרופה. וחוץ מזה עקרונית, אתית, רפואה היא בשביל כולם. רופא... אין בעיה, אבל מה הסדר עדיפיות? השבועה של הרופא היא שאתה עוזר גם לאדם שאחר הוא נגדך, גם לאויב. אני קודם כל רוצה להציל את בני עמי. אני קודם כל... זה לא קודם, העניין אתה לא מציל, כי אם תהיה מגפה בכלא, זה קודם כל גם הסוהרים ידבקו. נכון. ואתה לא יכול, הם סגורים. אין למגפה הזאת, אין לה גבולות. זה לא משנה לה יהודי, ערבי, מחבל. אני הראשון... רגע, אני רוצה רגע להגיד משהו. תן לי שנייה, ריקלין. בבקשה. אני הראשון שבעד להחמיר את התנאים של האסירים הביטחוניים. צריך גם להגיד את האמת. השר אמיר אוחנה, עם כל הכבוד, עד עכשיו לא נגע בכלל בשירות בתי הסוהר, לא עניין אותו שירות בתי הסוהר. אתה רוצה להתעסק עם הנושא של האסירים הביטחוניים? אתה רוצה לדרדר את התנאים שלהם? אחלה, תדרדר את התנאים שלהם, אין שום בעיה. אבל כל עוד אנחנו מחזיקים את האסירים הביטחוניים האלה בכלא הישראלי, יש דברים שהחוק והחוק הבינלאומי, רגע, מה לעשות עם כל ה... שיהיו אחרונים. בסדר, שיהיו. אבל זה החוק לא מאפשר לך, החוק הבינלאומי. החוק אומר שאתה צריך לחסן את כל הבני 60 פלוס, שזה אומר גם אסירים וגם אזרחים, ואתם מתמקדים רק, רגע, אתם... לא, אני לא יכול... אתם מתמקדים בנושא זה של האסיר הביטחוני. אמא שלי הייתה רופאה, הייתה רופאה בקופת חולים, אז אני, יש לי קצת עם העניין הזה של הרופאה. זה לא שומעוני הטוב, זה לא לבוא לזה מישהו לא, שבצרה. לא, אין דבר כזה, יש אתיקה. קודם כל, יש אתיקה רפואית, וגם מבחינה, באינטרס של ישראל. רבק, אנחנו יהודים? מה קורה לנו, חבר'ה? בונה, מה קורה לנו? אנחנו לא נוצרים, יהודים. מה קורה לנו? אנחנו יהודים. חבר'ה, אני בעד עונש מוות למחבלים, אבל בהינתן שראש הממשלה והליכוד והממשלה הכי ימנית שהייתה פה באחת לפניה שלא עשתה שום דבר כדי לקדם את הימין, אז אל תבלבלו לי את המוח. אם יש עכשיו חוק, אנחנו כרגע צריכים למלא את החוק, החוק שהממשלה הזאת חוקקה וזאת שיכלה לשנות אותו. למה לא הלכה גזרה? טוב שלא שינו, לא צריך עונש מוות, זה דברים שהם סתם... לא, כי אגיד לך רגע, אני רוצה, זה באמת פופוליזם, אפשר... יצאת פופוליסט, אבל לא משנה, שטוי, אתה פוגע. לירן לוי, תודה רבה לך. אנחנו נצא שוב לפרסומות. אתם רואים, העסק פה רק מתלקח. אולי בפעם הבאה בני ציפר יסכים איתי, במשהו לאחד לפחות. שמה הבאתי אותו לפה, אני לא מבין. דקה פרסומות תחזרו עלינו. חבר שימון. חזרתם לנו להבימה, ערב טוב אור אליאז. ערב טוב. ואותך אנחנו ביקשנו לדבר, כי הולכת להיות פה איזו מהפכה עם וואטסאפ, היא נותנה הודעה שעד 8 בפברואר צריך להסכים לתנאי שימוש חדשים בעצם, ואם לא, מה יקרה? אתה לא תוכל להשתמש בוואטסאפ שלך, שימון, מאוד פשוט. תגיד לי, מה, הם השתגעו לגמרי בפייסבוק, או שאני לא מבין? תראה, אני אגיד לך מה הם רוצים פרטים שלנו. אני אגיד לך מה הם רוצים. יש שם כמה דברים בתוך תנאי השימוש האלה, מה שבאמת מעניין זה את האפשרות של וואטסאפ שתשתף פרטים עם פייסבוק. וואטסאפ הרבה מאוד זמן שייכת לפייסבוק, אבל עכשיו הפרטים, זאת אומרת, שלנו, שלי ושלך, של השימוש שלנו, מה אנחנו עושים, מי אנחנו מדברים, איפה אנחנו נמצאים, מיקומים, לא שיתפו. זה המשתמשי קצה, מה שנקרא. ההודעות שלנו הן מוצפנות, הן נמצאות. אבל עם מי אני מדבר, עם מי החברה שלי?
בדיוק. תגיד, למה שאני אבטא עולות פרטיות? תראה, שוב, אם אתה רוצה להשתמש בוואטסאפ, אין לך כל כך ברירה, זה בדיוק העניין. הבנתי שיש עוד אפליקציות ואנשים עכשיו... יש המון, יש המון, אבל אולי... תמליץ על מה? קודם כל טלגרם, שהיא מאוד מאוד שימושית בישראל, כבר הרבה מאוד משתמשים בה, הרבה פוליטיקאים נמצאים שם גם. זה כמו וואטסאפ, אפשר לדבר? אותו דבר בדיוק, אותו רעיון, רק יש הרבה יותר אפשרויות מוואטסאפ, האמת היא הרבה יותר טובה מוואטסאפ, בהרבה מאוד דברים, יש קבוצות יותר גדולות, בלי הגבלת משתמשים. מה בעצם החשש של כל אלה שפוחדים שזה יבוא לפייסבוק? שמה? כלומר, אני יודע, אני לא סבל את פייסבוק, משתדל לא לכתוב בהם, ותיצאו כבר מפייסבוק, אבל אוקיי, אבל מה החשש? החשש הוא באמת שוב, שעוד רובד של המידע שלנו, רובד של הפרטיות שלנו נעלם, הולך לפייסבוק, שהיא גם ככה שולטת בכל מה שאנחנו עושים, לכולנו שזה על הטלפון, המידע שלנו, כל הפרטים שלנו, המיקומים שלנו, הכל נמצא בידי פייסבוק. מה אתה אומר? אני אומר, קודם כל, אני רוצה לשאול אותך, האם עד עכשיו לא הייתה גישה לפייסבוק? זאת אומרת, באמת, באמת לא הייתה, כי לי יש הרגשה אישית, שכשאני כותב על דברים, למשל, אני עושה כל מיני שיחות עם אנשים על דברים מסוימים, נגיד שאני רוצה לנסוע לחול, נגיד, אני כותב, ואז פתאום מופיע לי בפייסבוק. לא רק לך, בני, לא רק לך. זאת אומרת... לא רק לך. אין הנקודה. זאת אומרת שזה כבר היה קיים. אין הנקודה. זה כבר קיים. על הפני, באופן רשמי, זה לא היה קיים. עכשיו זה קורה, זאת אומרת, עכשיו זה גם באופן רשמי, כוחות שזה קרה לפני ואנחנו לא ידענו וזה לא בספרים, זה אתה יודע, אנחנו אולי, אם תהיה ועדת חקירה, אבל צריך לדבר רגע על למה זה קורה. בארצות הברית יש חקירה מאוד קשה של הגבלים עסקיים נגד פייסבוק, או טוענים, בגלל שיש את וואטסאפ ואינסטגרם ופייסבוק ביחד, זה מהווה למעשה מונופול של רשת חברתית, ולכן היא לא יכולה להתקיים, אז יש שם הרבה מאוד הקשחות בנושא הזה. בגלל זה פייסבוק מנסה כמה שאפשר עכשיו, לפני שהדברים האלה קורים, לקחת את המאגרי מידע עוד לפני שהרגולטור האמריקני ככה יבוא ויכנס בה בעצמה. האם כשהרגולטור האמריקאי יבוא וייכנס בה בעצמה, כמו שאתה אומר, האם תהיה חזרה הפרדה? כלומר, כמה ממשל ביידן באמת ילחם ברשתות החברתיות בכלל, ובפייסבוק בפרט? תראה, זו שאלה מעניינת. אנחנו רואים שהיו לא מעט דיונים בסנאט, הייתה לא מעט התרחשות בנושא הזה, גם מהכיוון הדמוקרטי, גם מהכיוון הרפובליקני. היו גם לא מעט דיונים בסנאט בשנה האחרונה, שיש לא מעט נציגים דמוקרטיים שכן נכנסו בפייסבוק בצורה מאוד משמעותית. אנחנו לא יודעים מה יקרה, אנחנו... תגידי, על פרלר, אפשר לדבר איתך? אפשר תמיד, למה לא? אוקיי, אני רואה, תראה, הרי... הם אמרו, אנחנו רוצים לסתום את הפה לטראמפ שקרה לאלימות וכו'. תסביר לי למה הם אפל וגוגל ואמזון, הענקיות הטכנולוגיה חברו ביחד, נדמה לי גם פייסבוק, כדי לסגור או לא לתת לפרלל בכלל אפשרות להיות על השרתים שלהם, פשוט היא מנותקת. אמת. למה? תראה, אני אגיד לך משהו, אני לא רוצה להיכנס פה לפוליטיקה, אבל אני כן רוצה להגיד דבר אחד, זה בעיניי דבר סופר חמור, הדבר הזה, זה דבר שאני לא מבין איך הוא יכול לקרוא, אתה יודע, פייסבוק, אינסטגרם, טוויטר גם, כל הרשתות האלה מתגלות שהן רוצות להיות המגדלור של חופש הביטוי, הן רוצות להגיד, אנחנו... והן עושות את ה... הן למעשה דיקטטורה שמה שמנו אותה זה כסף, בגלל זה מה שאני חושב, האמונה האישית שלי... הבן שלי אומר תמיד הצנזורים מנצחים. תראה, אני אגיד לך, אני אגב לא חושב שהם ינצחו, אני חושב שאנחנו ננצח, הציבור, הדמוקרטיה שמעניין אותו. כלים. כלים תמיד יש, תמיד יהיו, אתה רואה, כמו שעברו לפרלר, כמו שזה, תמיד נמצא עוד טוויטר אפליקציה אחרת. טוויטר ידע אומר, לפחות שאני הסתכלתי ב-12% בבורסה. זה, בבורסה לפעמים משקרת, רק הביטקוין צודק, עזוב אותך. אבל מה ש... אבל העניין הזה של הפרטיות... תביא אותו עוד, איש חכם. איש חכם. לא, העניין של הפרטיות, אני רוצה להגיד משהו כזה, שלי... הרי אני יודע שאין פרטיות כבר בכלל, בשום דבר אין פרטיות, אז מה אכפת לכם? תיתנו מה שהם רוצים. הם רוצים יותר. אז שירצו. תראה, אני אגיד לך, בני, אני אגיד לך מה הפחד. בני, אני אגיד לך מה הפחד. לא, העניין שכל מה שאתה חושב שאתה מסתיר כבר ידוע. בני, אני אגיד לך מה הפחד, אני אגיד לך מה הפחד, שאתה תבוא לא טוב למישהו בשלטון, לא משנה מה. ואז הוא יוכל לדעת עליך מה שאתה עושה, איפה שאתה נמצא, לאן אתה הולך, לאן הלכת, מה אתה אוהב לעשות. אור ישראל, תודה רבה לך, אליאס. אמרתי לכם, אור אליאס, בני ספר המעולה, תודה רבה. פעם באה, אתה מביא לי גם פפיון. בטח. ועכשיו, אנחנו עוברים ישירות בפרלר, לא פייסבוק, לא טוויטר. אנחנו עוברים לאראל סגל ובועז גולן. הם הצליחו לעבור לפרלר, והם נמצאים שם. אתם בפרלר, שומעים אותנו? שומעים אותך היטב, שמעון ריקלין. ובהחלט יעלום אותך מאוד, תגיד גם לבני, עניבת פרפר אדומה מנוקדת בהחלט. מפורללת. מפורללת. כן. לחלוטין, לחתימת צוקרברג וסרגי ברין ביחד. כי אתה איש גדול, שמעון. יאללה, חברים, שלכם להתראות.